המדרש מספר על שלושה חכמים, רבי עקיבא, רב לזר ורבי יהושע, שהלכו לחולות אנטוכיה לאסוף צדקה למשפחות נזקקות. הם באו עם כתובת של אדם עשיר בשם אבא יודן, רק הם לא ידעו שאבא יודן בגלל הקורונה, המצב שלו יידרדר, אין לו פולוס, אין לו כסף. הם מגיעים אליו איכשהו רואה אותם, אתה יודע, ליבו נקרע בתוכו, אין לו כסף לתת להם, המצב שלו לא טוב. הוא רץ לאשתו. אשתו מזהה שבעלה לא כתמול שלי שאומרת לו, מה קרה, מאמי, למה נתחרקמו פניך? הוא אומר, תקשיבי, הרבנים פה, רבותיי נמצאים כאן, אני רוצה לתת להם צדקה למשפחות נזקקות, ואין לי. אומרת לו אשתו שאתה צדקת ממנו, אומר המדרש, תקשיב מאמי, תמכור את השדה היחידה שנשארה לנו, תן להם חצי. הוא מחליט לעשות את זה, מוכר את השדה, מן הסתם מהר, אז מחר זה מחיר לו מחיר, והוא נותן להם חצי, והם מברכים אותו, המקום ימלא חסרונך, יקיריי, עד כאן חצי מהסיפור. הבן אדם נותן צדקה, הבן אדם מכר את השדה, נתן להם חצי, הייתי מצפה שאלוקים יפנק אותו רצח. תראו מה קרה. כעבור מספר ימים הוא חורש עם הפרה שלו בשדה, ופתאום היה בור בשדה, והפרה נפלה ושברה את הרגל. תעצרו פה, איך היית מרגיש? נתת צדקה שנים. האדם לא מעני מהצדקה, איך זה יכול להיות? מחרת את השדה, את החצי. זה השכר, אלוקים, כאילו, איפה אתה? מה נסגר? הוא יורד להוציא את הפרה שלו, למרות שאין סיכוי. איך שהוא יורד לבור, הוא מגלה בבור אוצר. אומר המדרש, הוא נתן משפט, לטובתי נשברה רגל פרתי. יקיריי, תזכרו את המשפט הזה. לטובתי נשברה רגל פרתי. הוא מצא אוצר שאחרי זה החכמים עוד בא אליו שנים על גבי שנים, הוא היה עשיר מופלג. תזכרו, לפעמים קורה משהו, פנצ'ר בגלגל, פיתורים, קורונה, ענייני בבית. לטובתי נשברה רגל פרתי. אולי לא תראו את זה מיד, אבל אם יש לכם סבלנות, עשיתם מעשה טוב, יהיה טוב. שבהצלחה.